אז מתי הגיבושים? זהו, התחילה עונת הגיבושים, מי שעשה את הימי סיירות ועבר והולך לגיבושים, יש כאלה שבכלל בכיוון של טייס או חובלים, לא היו צריכים את היום סיירות, אז בואו קודם כל נדבר מתי הגיבושים, ואחר כך אני אסביר איך מתקבלים, איך עוברים אותם בהצלחה. אז בואו נראה את השקף הבא, שייתן לכם את המידע הדרוש, אז פה אתם יכולים לראות את התאריכים של הגיבושים, וחבר'ה זה מתקרב ובא. אז קודם כל גיבוש טייס, תשימו לב לתאריך, שישי עד עשירי לשלישי, אנחנו היום בתאריך 12 לראשון, כלומר, אנחנו מדברים על 7 שבועות עד לגיבוש. גיבוש סיירת מטכ"ל שממיין גם לשלדג, מתקיים בסוף מרץ, בין ה-27 ל-31, כנ"ל גיבוש היתת, מיד אחר כך יש את הדראפט ליחידה 69 וחטיבת הקומנדו, גיבושי חובלים, תשימו לב, בפברואר, כלומר עוד 5 שבועות גיבוש חובלים, יכול להיות שזה יזוז קצת, אבל זה בעיקרון מה שעכשיו, ומה שאני בא ואומר לכם זה דבר כזה, ברור שאתם רוצים להצליח בגיבושים האלה, עכשיו אני אבוא ואגיד לכם איך מצליחים בגיבושים האלה, דבר נורא פשוט, מה שאתם יכולים לעשות זה להתכונן ולעשות את הכי טוב שאתם יכולים, ואני רוצה להראות לכם שקף נוסף, של חניכים שלנו. אוקיי, תכף. שנייה, תכף אני אמצא לכם את השקף הזה, ואני רוצה שתראו דרכו כמה דברים חשובים לגבי העניין הזה של מוכנות, אוקיי? כי ההכנה וההצלחה בגיבושים האלה זה לא איזה פוקס, אוקיי? אבל בואו תסתכלו על הרשימה הזאת. זה מעכשיו, ממש מהחודש האחרון, 77 הבוגרים שלנו התגייסו לצבא. אז בואו תראו את המספרים, יש פה 6 שהתגייסו לסיירת מטכ"ל, 6 לשייטת 13, 6 ל-669, ועוד רשימה ארוכה של חבר'ה שהגיעו לסיירות, סיירת גבעתי, סיירת גולני, סיירת צנחנים, התגייסו לקורס טייס ממש לפני שבוע, מסה נכבדת. אתם יכולים להסתכל בשקף הזה, ואני בטוח דבר אחד, שרובכם תמצאו את עצמכם, וואלה הייתי רוצה להיות דובדבן, חובלים, לא משנה איזה, אגב חובלים, זה חבר'ה שמתגייסים אצלנו באפריל, לכן הם לא ברשימה הזאת, אבל אני מניח שחלק גדול מכם רוצה להגיע לסיירת מטכ"ל, 69, שלדג, שייטת ועוד יחידות מפוארות אחרות. ופה חשוב לי לומר לכם, אנחנו היום, ב-12 לראשון, יום רביעי, מתחילים תחנה לגיבושים. מתחילים נפרדים לקבוצות ספציפיות, כל מי שהולך לגיבוש מטכ"ל, מתאמן בנפרד, מי שהולך לגיבוש שייטת, טייס, חובלים, כולם בנפרד. למה? כי לכל גיבוש יש את הדרישות משלו. א' ב' של הצלחה בחיים, חבר'ה, זה קודם כל ספציפיות, להיות ממוקד ספציפי במה שמחכה לך. למה אנחנו מפרידים חברים טובים שהתקבלו למטכ"ל ושייטת? כי זה שני גיבושים שונים לגמרי. גיבוש מטכ"ל דומה ליום סיירות, אבל מוכפל פי כמה וכמה מבחינת קושי. גיבוש שייטת זה מסעות, זה ספרינטים למים, זה עבודה במים, דברים אחרים לגמרי. לכן מפרידים, כמו שבבית ספר מי שמכם לומד יודע, שאם יש לך בחינה מתמטיקה או היסטוריה, אתה לא תלמד יחד. נכון? וחבר שלך הולך לבחינה ביולוגיה וחבר אחר לבחינה בהיסטוריה, הם לא ילמדו יחד כי זה חומר שונה, אותו הדבר פה. אנחנו מתחילים היום את ההכנה הספציפית לגיבושים, כל מי שמכם רוצה להצטרף, אז אני כבר אומר לכם, מי שרציני, רציני באמת, ובואו אני אגיד לכם, אתמול דיברתי עם מפקד השייט, שכמו שמי שעוקב פה יודע, שעדיין לא עוקב, עכשיו, סאבסקרייב, דיברתי איתו, ותחשבו, אם הייתי אומר לכם שפונים, הייתי שואל אותו, תשמע, כי זה כל יום קורה, פונים אליי חבר'ה שרוצים לצרף רק להכנה לגיבושים, מה היית אומר להם? האם היית מקבל אותם? אם זה היה תלוי בך? מה אתם חושבים? מה התשובה שלו תהיה? חבר'ה, בשייטת, בכל הסיירות היום, מחפשים אנשים, לא רק היום, מהיום במיוחד, כי יש בה יחידות עילית גם שירות קבע שאתם צריכים לחתום שנה, שנתיים ויותר היום. מילת המפתח היא מחויבות, מחויבות. ולכן מי שרוצה להגיע אלינו, נדרש לעבור איזשהו שלב של מיון, בכדי שאנחנו נראה שהוא רציני. וחלק מהעניין של הרצינות זה מחויבות למשך זמן.
וכל יום יוצרים איתי קשר חבר'ה שאומרים לי, יובל, אנחנו רוצים להצטרף, אבל רק לחודש, רק להכנה עם מסעות, רק להכנה לגיבושים. אין. למה? כי זה לא רציני. ואני אגיד לכם עוד דבר, אל תתפתו לעניין הזה, משום שאתם רוצים להגיע מוכנים לצבא, לצבא ולא רק לגיבוש. כי תזכרו, אם עברתם גיבוש והתקבלתם, ולא התכוננתם טוב לצבא עצמו, לגיוס, גם מנטלית, גם פיזית, אז מהר מאוד אתם תודחו. ואנחנו רוצים לראות אצלנו כאלה שהם רציניים, מחויבים, כאלה שהם באמת רוצים להצליח. כי מי שבאמת רוצה להצליח, לא מפחד מאתגרים לטווח רחוק. אגב, לא רחוק מדי, אנחנו עכשיו באמצע ינואר, מבחינתי מה שאני מבקש זה התחייבות עד אוגוסט. עד אוגוסט הקרוב. זה יוצא 7.5 חודשים. מי שבא ואומר לי, לא, אני מוכן להתחייב רק לחודשיים שלושה, כבר תסתכלו במראה אם אתם כאלה, כי זה אומר משהו. זה אומר שאתם לא מחויבים להתחייב לטווח ארוך. ולכן תזכרו דבר חשוב, וזה לא משנה אם אתם מצטרפים אלינו, כן או לא, כל הפרטים אגב, אתם יכולים לצרף, הטלפון פה למטה, אתם יכולים לשלוח לי וואטסאפ, בשמחה. אבל העניין הוא חבר'ה, בכל מקום שאליו אתם הולכים, ומה שאתם רוצים, קודם כל תשאלו את עצמכם באמת, למה אתם רוצים? אם אתם רק רוצים לעבור גיבוש, זה לא רציני. אבל אם אתם שמתם לעצמכם מטרה להיות לוחמים, זה כבר הסיפור. זה כבר הסיפור, כי תזכרו, מי שמתחיל גיבושים לא בהכרח יסיים את המסלול, מי שעובר את הגיבוש ומתגבל לאותה יחידה, לא בהכרח יסיים מסלול. אבל אם הוא החליט שהוא יהיה לוחם, אני אדבר איתכם על זה בסרטון הבא, זה מעורר הערכה. זה ראוי, ואלה האנשים שאנחנו מחפשים. תזכרו את המשפט, אמר אותו די ישראלי, ראש ממשלת בריטניה היהודי, בסוף המאה ה-19. הצלחה, זאת הזדמנות שפוגשת הכנה. הצלחה, זאת הזדמנות שפוגשת הכנה. הצלחה שלכם, יש לכם קודם כל הזדמנות, קיבלתם, ולא כולם מקבלים, זה לא מובן מאליו, קיבלתם את האפשרות ללכת לגיבוש, וואלה, נהדר. אבל עכשיו אתם צריכים הכנה מעולה בכדי להצליח בגיבוש. ואחרי זה הכנה מעולה בכדי להצליח במסלול ובצבא. אז אני מאחל לכם שתשימו את מילת המפתח, מחויבות, אצלי יש פה כל מיני משפטים ומילים, פה מצד ימין, ותמונות השראה, שימו את המילה מחויבות, כי מי שרוצה להצליח חייב להתמיד ולהשקיע. שיהיה לכם בהצלחה, כל הפרטים פה למטה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן לעשות, לתת לייק ותשתף חברים, ואם אתם רציניים ומחויבים, תשתפו חברים שעדיין לא מחויבים בכדי שיתעוררו. ביי ביי.